ארלינג הלנד הגיע למנצ'סטר סיטי השנה עם סימן שאלה גדול סביב ההגעה שלו, והאם הוא באמת יוכל לתת את המספרים שהוא נתן בבונדסליגה ובליגת האלופות, גם בליגה האנגלית, שנחשבת ליגה מאוד אינטנסיבית, מאוד קשה, ועד עכשיו שם סימן קריאה אחד גדול על היכולת שלו לייצר שערים עבור מנצ'סטר סיטי. עכשיו, מבחינת המספרים לפי תחילת העונה הזאת, סיטי הייתה הקבוצה הכי דומיננטית בהפרש גם בליגה האנגלית, גם באירופה, וכל כך הרבה פרמטרים, חוץ מפרמטר אחד שבו ארלינג הלנד נותן לה יתרון שלא היה לה לפני כן, וזה היה במפתיע או לא במפתיע, משחק הראש. כי עד היום סיטי הייתה הקבוצה הכי דומיננטית באנגליה, כמו שאמרתי, על פי כל כך הרבה פרמטרים, עם ה-XG הכי גבוה, מגיעה להכי הרבה בעיתות במשחק עומד, ואם אני נכנס כאן לנתונים מתקדמים גם מהשנה שעברה, אפשר לראות שהיא מסרה הכי הרבה מסירות מוצלחות באחוזים, היא מסרה למרחק הכי גדול, גם מסירות קצרות, גם מסירות בינוניות, ובעיקר מסירות ארוכות, זה מהעונה שעברה, והנתונים האלה לא השתנו גם במהלך העונה הזאת. אבל כשנכנסים כאן יותר לאובי הקורה, מה שנקרא, אפשר לראות שרוב המסירות של מנצ'סטר סיטי, שממוקמת יחסית בתחתית, נעשו כמובן עם הרגל הימינית או השמאלית, ולא עם הראש. זאת אומרת, היא לא הייתה מצטיינת בראש. היא מסרה רק 687 מסירות עם הראש לאורך העונה שעברה, שזה שם אותה בתחתית של הליגה בפרמייר ליג, ואם אני מסתכל על גובה המסירות, אפשר לראות גם כן שמבחינת הגובה היא ממש בתחתית של הפרמייר ליג, וזאת למרות שהייתה הקבוצה שהגביה הכי הרבה שנה שעברה גם בליגה האנגלית וגם בליגת האלופות. אחת הסיבות היא כי הרבה פעמים צופפו לה מאוד את המרכז ואת הרחבה, בגלל שידעו שאין לה אף שחקן בגובה שיכול לכבוש בנגיחה, ולראיה היא הייתה במקומות מהאחרונים בליגה האנגלית בכיבושים בנגיחה, עם 9 שערים סך הכל עם הראש בשנה שעברה. עכשיו, העניין הוא שהלה נותן למנצ'סטר סיטי מימד אחר לגמרי במשחק שלה, ובואו אני אסביר לכם. סיטי ידועה בתור קבוצה שמאוד אובססיבית אפילו ברמת ההחזקת כדור שהיא רוצה להשיג במשחק, והשליטה שהיא רוצה להשיג במרכז השדה. אבל העניין הוא שעם הלנד יש לה מימד אחר במשחק שלא היה לה לפני כן, ושימו לב כמה רק הריצה של הלנד גורמת להגנה של היריבה לחזור אחורה בצורה היסטרית, ובעצם מושכת את הקו הגנה של היריבה, וזה משהו שלא היה לה לפני כן, כי היא לא הייתה יוצאת כמעט להתקפות מעבר, אלא מנסה כמה שאפשר לשלוט במרכז השדה, הייתה משחקת ללא חלוץ, ועכשיו שיש לה את הלנד, היא משחקת כאילו היא בפיגור מספרי, למעט הלנד שהמטרה שלו היא בכלל לא לחזור אחורה בשביל הכדורים או להניע כדור, אלא המטרה שלו תמיד קדימה בין שחקני ההגנה בשביל למשוך את קו ההגנה של היריבה קדימה, שעכשיו יש גם כתובת מאוד ברורה להגבעות של סיטי. כאן עוד דוגמה איך אלן מקבל את הכדור, המטרה שלו להיכנס בין שני שחקני ההגנה של היריבה בשביל למשוך את הקו ההגנה כמה שיותר אחורה, ובעצם לפנות המון המון שטח לקשרים. המטרה שלו היא לא להשתתף בהנעת הכדור בשום צורה, ולראיה ראינו הרבה מאוד משחקים בליגה האנגלית שהוא כמעט ולא נגע בכדור, נגע בכדור 7 פעמים במשחק וכבש 3. הסיבה היא כי סיטי בתכלס לא הייתה צריכה אותו בשום צורה בהנעת הכדור, היא הקבוצה שמחזיקה הכי הרבה בכדור בליגה האנגלית, בליגת האלופות, ואפשר לראות כאן בסטטיסטיקות מתקדמות שלוקח לה בממוצע 15 וקצת שניות בשביל להגיע בכלל להתקפה, שזה הרבה יותר בהפרש מכל קבוצה אחרת. היחידה אחריה הייתה צ'לסי עם 12-26, כמות מסירות 5-32 בממוצע להתקפה לפוזשן, ובעצם כמה משחקים ישיר יש להם את המשחק הכי פחות ישיר בליגה האנגלית בשנה שעברה. ושוב, אני חוזר, המספרים האלו הם אותו דבר גם השנה. אחת התקפות שהם עשו כבילדאפ, אפשר לראות 282 התקפות של בילדאפ, שזה המון לעומת התקפות ישירות, שאפשר לראות שהם עדיין בטופ, כי הם החזיקו בכדור כל כך הרבה שהם מתישהו היו חייבים לשחק קצת, גם קצת ישיר, אבל זה עדיין לא בקורולציה ישירה לכמות הזמן שהם מחזיקה בכדור. בנוסף, תסתכלו על הנתון המטורף הזה, מנצ'סטר סיטי היא הקבוצה היחידה ששלטה בכל המגרש למעט הרחבה של היריבה שלה, וממש מחוץ לרחבה של היריבה, וגם זה 54% מהזמן היא שלטה בכדור, פשוט בכל המגרש שליטה אבסולוטית בליגה האנגלית. אין אף קבוצה שהייתה קרובה לזה, היחידה שהייתה קרובה לזה בעצם זאת ליברפול וצ'לסי קצת, אבל גם אין, אם אנחנו מסתכלים על המספרים לעומק מבחינת האחוזים בכל עמדה במגרש, אפשר לראות שסיטי עולה עליה כמעט בכל פרמטר, שאולי בחלק מהמקומות זה לא נראה כמו אחוזים מקסיביים, אבל שמסתכלים על זה רוחבית לאורך עונה שלמה, זה פשוט נתון פסיכי. אז בסוף סיטי עשתה משהו מדהים, כי היא הפכה מקבוצה שמשחקת ללא חלוץ בשנה שעברה למצב שבו היא משחקת ממש עם שני מגנים שמשחקים כמו קשרים דפנסיביים יותר מאשר מגנים. הם חוזרים לעמדות המגן בחלק ההגנתי, אבל בחלק ההתקפי הם ממש משחקים כמו קשרים דפנסיביים, כמצ'אלה כזה, חצי כנף, וככה היא מצליחה לעשות התאמה משנה שעברה שבו היא שיחקה ללא חלוץ לחלוץ רחבה קלאסי שכמעט ולא נוגע בכדור, אלא אם כן זה למטרת סיומת מול השער. הוסיפו לזה כמובן את אחד המוסרים הכי טובים בעולם ואת הקבוצת מסירות הכי
טובה בשנה שעברה ובכלליות בשנים האחרונות, שבאמת יודעת להניע כדור בצורה אבסולוטית, בצורה הכי טובה באירופה. ההתאמות הפשוטות האלה שסיטי עשתה עבור הלנד בעצם הופכות אותה למפלצת מסוג שונה ממה שראינו עד היום. עד עכשיו היא בעצם ידעה לשחק רק בסגנון אחד של כדורים קצרים ובאמת הנעת כדור, עכשיו יש לה גם שחקן שיכולה לשלוח לו כדורים ארוכים ולשחק התקפות ישירות רק על בסיס היכולת והדומיננטיות שיש להלנד. מעבר לזה שעכשיו אי אפשר גם לצופף לה את האמצע ברגע שמקביעים לרחבה, אז אם עד היום היו מצופפים את המרכז ולא היה מישהו גבוה שיכול לנגוח, עכשיו יש שחקן גבוה שלא רק יכול לנגוח ולסיים ברחבה, אלא גם עושה הרבה מאוד בלגן וגורם להגנה להתכווץ סביבו ולהגיב אליו ולפתוח הרבה מאוד שטחים לשחקנים אחרים רק עם התנועה שלו. ואז בעצם הוא לא חייב לגעת בכדור בשביל להשפיע על המשחק, כי רק התנועה שלו בין הבלמים יכולה לגרום להמון שטחים לקשרים של סיטי ולהוביל אותם למצבים מסוכנים שבסוף גם הופכים לשערים. ואז ששמים בעצם קבוצה מושלמת מבחינת הנעת הכדור והכנסת כדורים פנימה לתוך הרחבה, שהדבר היחידי שחסר לה זה שחקן עם סיומת טובה, משחק ראש טוב, מהיר, אתלטי, כל הדברים האלו, חלוץ, זה מה שהיה חסר לה, או ליתר דיוק לא חסר לה, אבל זה פשוט הפך אותה לכל כך הרבה יותר טובה ברמה שארלינג הלנד לבד, רק ה-XG של הלנד יותר גבוה מאשר חצי מהקבוצות בפרמייר ליג. ה-XG שלו הוא 8.2 קצת פחות מ-500 דקות, שכל מי שנמצא מתחתיו ברשימה בערך משיג חצי מה-XG שהוא משיג בקצת יותר זמן על המגרש, ביניהם ארי קיין, ג'זוס, מיטרוביץ' גם שעושה עונה מצוינת בינתיים, מו סלח וכן הלאה. כשבתכלס אחת השאלות המרכזיות היו איך באמת סיטי תתאים את עצמה לאלנד, וראינו איך פאפ באמת במהלך גאוני מתאים שוב את הטקטיקה שלו ואת הצורה שבה הוא משחק בזכות האיכות של השחקנים שגם יש לו שמתאימים לטקטיקה שלו לסיטואציה עם אלנד. וכאן אפשר לראות לדוגמה משחק מליגת האלופות נגד סביליה, שימו לב איפה קנסלו ממוקם בתור מגן ימיני, נכנס המון פה לאזור המרכז, וגם מהצד השני את גומז. עכשיו זה דברים שאנחנו יכולים לראות מקנסלו ומקייל ווקר שהם משחקים גם בליגה האנגלית בדרך כלל ביחד, הם משחקים ממש כמו סוג של קשרים דפנסיביים, משחקים שמשחקים לא בדיוק על הכנף בשביל לרווח עד הסוף, אלא משחקים בחלק ההגנתי בעמדת המגן הרגילה, ובהתקפה שהם שולטים בכדור ממש עוזרים בהנעת הכדור במרכז השדה, שזה משהו שבאמת לא ראיתי עדיין שקבוצה עושה, כשמי שבעצם מרווח לכנפיים זה שחקנים שמשחקים בכנף. פודן, אתם יכולים לראות אותו משחק ממש ממש בכנף הימינית, וגריליש משחק בכנף השמאלית, הוא בדרך כלל גם אמור לרווח, לפחות במשחקים מה שראיתי מהם בליגה, ממש עד הכנף. פה ספציפית הוא נכנס קצת יותר כנראה לאמצע, חלק מזה גם בגלל שהוא משחק פה עם רגל הפוכה, ובעצם הוא ימני ברגל שנכנס פנימה יותר באופן טבעי. שבהמשך גם למה שאמרתי לפני כן על הנגיעות של אלנד, כאן שוב המשחק של סיטי נגד סביליה, אבל אפשר לראות את אותן דוגמאות גם במשחקים בפרמייר ליג. הוא נגע הכי מעט מהשחקנים ששיחקו ופתחו בהרכב בכדור, 19 נגיעות סך הכל היו לו בכדור, ואם אני מסתכל בכלל על מסירות שהיו לו, אז בכלל היה לו הכי מעט, יש לו רק 8 מסירות לאורך המשחק הזה, והסיבה היא שהמטרה שלו היא לא לתת את המסירות האלה בכלל באזורים האלה, הוא צריך להיות רק בין הבלמים, רק באזורים המסוכנים, ורק לחכות בשביל לשים את הרגל, את הראש, את מה שצריך ולסיים, ולראיה הוא גם סיים המשחק הזה עם צמד, וזאת ההשפעה שלו על המשחק. סיטי פשוט הופכת להיות מפלצת שונה וממציאה את עצמה מחדש, לא סתם סוכנויות האימורים וכולם שמים אותם בתור פייבוריטים ברורים לקחת את הליגה האנגלית ואת ליגת האלופות, שכמובן אתם יודעים הפייבוריטים לא בהכרח תמיד זוכים, אבל לפחות מבחינת הסוכנויות הם פייבוריטים, ויש סיבה מאוד ברורה למה, כי אם הקבוצה הזאת בריאה ואם אלנד ודברוינה בריאים, הם באמת יכולים באמת לעשות דברים משוגעים השנה, שמנגד אם הם לא ייקחו את ליגת האלופות זה יהיה כישלון אדיר מבחינתו של פאפ. אז אם אהבתם את הסרטון ואתם רוצים עוד, אל תשכחו לפרגן בלייק, להירשם לערוץ, ואם אתם לא יודעים מה זה XG לדוגמה או מה חסר לנו בשביל שתי נציגות בליגת האלופות, זה מופיע כרגע על המסך ואתם מוזמנים לבדוק את זה.